גיל קשה, הטיפש 10, זה לא קל. כל מה שתאמר, שתנסה להגיד, הכל הוא יודע כבר, הכל הוא עבר. ואל תנסה ללמד אותו דבר, פשוט קח מטר ותן לו את הזמן. בסוף הוא יבין בסוף הוא ידע. הטיפש 10, זה לא קל. כל מה שתאמר, שתנסה להגיד, הכל הוא יודע כבר, הכל הוא עבר. פשוט קח אותו לאט, פשוט קח אותו לאט, פשוט קח אותו. הטיפש 10, זה לא קל. כל מה שתאמר, שתנסה להגיד, הכל הוא יודע כבר, הכל הוא עבר. פשוט קח אותו לאט, פשוט קח אותו לאט, פשוט קח אותו. בעדינות תנהג איתו ממש, בסופה של דרך אליך הוא ישוב בחזרה.